לפי המקובל, בחג השבועות נפטר דוד המלך, ולכן נהוג לקרוא את מגילת רות ואת תהילים בחג השבועות. נאמר כמה דברים חדשים על דוד המלך. הגמרא אומרת שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, מפני מה אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, ולא אומרים אלוהי דוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אותם ניסיתי ועמדו בניסיון, אותך לא ניסיתי. הפירוש הוא שכדי לקרוא אלוקים צריך לדעת שזה יהיה ודאי, חס וחלילה אם יקראו את האלוקים על שמו של אדם שאחר כך יעשה מעשים לא ראויים, אז אנחנו גומרים חילול השם. ולכן אומר לו, אותם ניסיתי, אני יכול להגיד, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, כי הם עמדו בניסיון, אבל אותך לא ניסיתי. אמר לו, בחנני השם ונסני, זה פסוק בתהילים. אמר לו, תנסה אותי. אמר לו, אותם ניסיתי בלי להודיע להם, ולך אני יודע, הודיע. והוא ניסה אותו, וכידוע קרה מה שקרה. ובכל אופן, כשדוד עשה תשובה, הקדוש ברוך הוא פייס אותו, ובהפטרה אנחנו אומרים, מגן דוד. מה הפשר הדרישה הזאת של דוד, שיגידו אלוהי דוד? מה הוא רצה בדיוק? צריך לשאול, מה פירוש אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב? יש לנו אלוקים אחד. למה אנחנו צריכים להזכיר בתפילה שהוא אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב? אלא שאברהם, יצחק ויעקב הם מייצגים ומחדשים שלוש דרכים איך להגיע להשם. הגמרא אומרת שאברהם הגיע לקדוש ברוך הוא דרך החסד. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. הדרך של החסד היא דרך של הליכה בדרכי השם. התורה אומרת, ובו תדבק, שואלת הגמרא, והרי הקדוש ברוך הוא אש אוכלה, אחרי אפשר לדבוק באש, אלא ובו תדבק, תהלך בדרכה. יש דרך לדבק בהשם, אם הולכים בדרכה. אם אדם הולך בדרכי השם, אז הוא דבק בהשם. אז הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא גילה על עצמו בתנך, זה לא באמת מידות שלו, אלא זה כדי שאדם ילך בדרכיו. החסד, כל בריאת העולם היא חסד. מדוע? כי בהגדרה, אדם לא יכול לתת לקדוש ברוך הוא שום דבר. כל נתינה, בלי סיכוי לקבלה, אנחנו קוראים לו חסד. וכיוון שהקדוש ברוך הוא, הנתינה שלו, אין שום סיכוי לתת לו בחזרה, לכן נקרא חסד, עולם חסד ייבנה. אברהם דבק בדרכי השם והולך בדרכיו. והדבר הזה מופגן בתורה בצורה הפגנתית, כשהיא מתארת את היחס של אברהם לשלושת עוברי האורח, ובאותו יום את היחס של אנשי סדום לאותם שלושה עוברי אורח. התורה מראה לנו את הניגוד הקיצוני בין ההתנהגות של אברהם שהולך לדרכי השם, לבין ההתנהגות של אנשי סדום ועמורה. אנחנו גם יודעים את המעשים האחרים של אברהם שהיו בחסד. אפשר לומר שבעצם לפני לך לך מארצך לא מסופר על אברהם אבינו שום דבר. אנחנו לא יודעים למה השם בחר בו, לא מסופר עליו כלום. אבל יש דבר אחד שכן מסופר עליו, שהוא לקח איתו את לוט בן אחיו. כשאחיו נפטר, הוא אימץ את האחיין שלו ולקח אותו איתו. והחסד הזה לא היה לו קל. אנחנו יודעים שלוט לא עשה לו חיים קלים לעבר. בכל זאת, הוא אימץ אותו, פרס עליו את כנפיו, ואפילו יצא למלחמה גדולה וחזקה כדי להציל אותו. אם כן, הדבר היחיד שמסופר על אברהם לפני לך לך, זה החסד שהוא עשה. ולכן אברהם דבק בגילוי השם על ידי הליכה בדרכיו. זאת דרך של אמונה, הליכה בדרכי השם. יצחק היה עמוד העבודה. עמוד העבודה, ויצא יצחק לסוח בשדה,
יצחק דבק מהשם באמצעות העבודה, התפילה. התפילה, העבודה, היא דרך של האדם להידבק בבורא. יעקב חידש דרך שלישית, זה דרך התורה. יעקב אשתם יושב אוהלים. התורה היא דרך להידבק מהשם על ידי העיסוק בתורתו. אם כן, האבות תקנו שלוש דרכים איך להגיע להשם. דרך המעשים הטובים, החסד, ההליכה בדרכי השם, דרך התפילה ודרך התורה. לכן, כשאנחנו מתפללים, חורים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, דהיינו, אלוקים שאפשר להגיע אליו בשיטה של אברהם, של הליכה בדרכה, אפשר להגיע אליו בשיטה של יצחק, שזה התפילה, העבודה, ואפשר להגיע אליו בשיטה של יעקב, שזה הדבקות בתורה, שמי שדבק בתורה הוא דבק בהשם. עכשיו נחזור לגמרא שאמרנו, שדוד המלך אומר, מפני מה אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב? ולמה לא אומרים אלוהי דוד? מה פירוש? לפי מה שפרשנו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלה שלוש דרכים איך להגיע להשם, איך להידבק מהשם. דוד אומר שגם לו יש דרך, יש דרך חדשה. הדרך של דוד היא הדרך של החסידות. כמו שרואים בכל ספר תהילים, הדבקות בהשם מתבצעת בדוד המלך על ידי השירות, התהילות, התשבחות, צמא נפשי אחריך. גם זה הדרך שדוד המלך מחדש. ולכן הוא שואל, למה מזכירים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שהם שלוש דרכים להגיע להשם? ולמה לא מזכירים את הדרך של דוד? ולא עוד, אלא שבגמרא אחרת נאמר, שעתיד לבוא, כשתהיה הסעודה, יבקשו מכל אחד לזמן, ואף אחד לא יוכל לזמן, עד שדוד יגיד, אני אברך ולי נהל לברך. כלומר, הגמרא אומרת שלעתיד לבוא, מתברר שהדרך של דוד היא הדרך הגבוהה ביותר. הוא זה שמברך. אז אם כן, דוד שואל, למה אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב? ולמה לא אומרים אלוהי דוד? הקדוש ברוך הוא עונה לו, כי אותם ניסיתי, והם עמדו במבחן. אותך ניסיתי ולא עמדתי במבחן, לא עמדת במבחן. פירוש, הדרכים של אברהם, יצחק ויעקב, הם עמדו במבחן. הם עמדו בניסיונות והצליחו. אבל הדרך שאתה מציע עוד לא עמדה במבחן. ייתכן והיא מצליחה, וייתכן והיא נכשלת. ייתכן שאהבת השם תביא לדרגות מאוד גבוהות, של חסידות, אבל ייתכן שהיא גם תביא לכישלונות גדולים. כי התפרצות, רגשות של אהבה של אדם יכולות ללכת לכל מיני כיוונים. יכולה ללכת לכל מיני כיוונים. ולכן היא מסוכנת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, אתה חידשת דרך גבוהה, אבל היא לא עמדה במבחן, היא לא עמדה לניסיון. אז הוא אמר לו דוד, תנסה, תנסה את הדרך שלי. וכפי שידוע, באמת היא לא עמדה במבחן. ומה אנחנו למדים מכאן? שוודאי שהדרך של האהבה, של החסידות, של הדבקות, היא דרך גבוהה, ואולי הדרך הכי גבוהה, בתנאי שהיא עומדת על שלושה עמודים החזקים האלה של תורה, עבודה וגמילות חסדים. הדרכים של אברהם, יצחק ויעקב. אם העמודים האלה קיימים, אז אפשר להוסיף רובד של חסידות. אבל הרובד של אהבה של חסידות בפני עצמו לא יכול לעמוד במבחן. כמו שלמדנו מהרמח"ל במסילת ישרים, לפעמים בחסידות יש טעויות גדולות, כישלונות גדולים, כמו נדב ואביהו, שהוסיפו אהבה על אהבתם ונגרם כישלון נורא. מכיוון שהדרך של התפרצות אהבה היא דרך גבוהה, אבל יש בה גם סכנות, שלפעמים היא יכולה לא לעמוד במבחן. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא לדוד, אי אפשר להגיד מגן דוד. כי הדרך הזאת שאתה מציע, זה דרך שיכולה להיבנות על גבי תורה, עבודה, גמילות חסדים. כשאדם מבוסס בשלושת הדרכים שיסדו אברהם, יצחק ויעקב, הקשר לקדוש ברוך הוא באמצעות התורה, באמצעות התפילה, באמצעות ההליכה בדרכה, שזה הדרכים שחידשו האבות, אלה הדרכים שעבדו בניסיון, אלה הדרכים שהתבססו לאורך כל הדורות.
אתה יכול להוסיף על זה רובד של חסידות. הרמח"ל אומר שמי שרוצה לזכות לחסידות, יקרא הרבה פרקי תהילים וילמד תהילים. והדבר הזה רמוז בגמרא ברכות, הרואה דוד בחלום, מצפה, הרואה תהילים בחלום, מצפה לחסידות. כי באמת ספר תהילים, כולו מלא דברי אהבה וחסידות הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא עומד בפני עצמו, זה לא רגל בפני עצמו, זה רגל שצריכה להצטרף לשלושת הרגליים הקודמות של תורה ועבודה וגמילות חסדים. מסביר הרב קוק בספרו עולת ראייה שאדם חושב שלרגשי קודש הוא לא זקוק לעול התורה, אלא הרגש של הקודש יכול להיות חופשי ולנוע לבד. אומר על זה שלמה המלך, מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. אם אדם בונה את התפילה שלו על רגשות קודש, בלי תורה, בלי הגבלה של תורה, בלי העול של התורה, זה יכול להגיע לתועבה. זה יכול להגיע למחוזות מאוד מסוכנים. ולכן אדם שעוסק בדברים גבוהים, יכול להיות שזה יהיה גבוה, זה יכול להיות שזה יהיה תועבה, שזה יהיה מסוכן מאוד. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לדוד, שהדרך שאתה מציע היא לא עבדה במבחן. מה פירוש לא עבדה במבחן? שלפעמים ייתכן והיא מצליחה, וייתכן שהיא דרך מאוד גבוהה, אבל לפעמים ייתכן שהיא לא תעמוד בניסיון, והיא תביא את האדם למחוזות מסוכנים. ועל כן, האדם חייב לתמוך את יתודותיו על שלושת העמודים הראשונים, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. אלה העמודים הבסיסיים שבהם אדם צריך ללמוד איך להגיע לאשר. באמצעות התורה, באמצעות התפילה, באמצעות הליכה ודרכי אשר. אלה הם הדרכים שאדם יכול לדבק בו. אלה הדרכים שאדם יכול לדבק מאשר. כשהגמרא שואלת, הקדוש ברוך הוא, איש אוכלה, איך תדבק בו? היא לא אומרת את שיטות החסידות. היא אומרת, תלך בדרכה. מה הוא מבקר חולים? תבקר חולים. מה הוא מנחם אבלים, תנחם אבלים. זאת אומרת שההליכה בדרכיו היא הדרך המובטחת שחז"ל הבטיחו איך להגיע לאשר. כאשר אדם נשען על שלושת הרגליים האלה, על התורה ועל העבודה ועל הגמילות חסדים, בוודאי שהקומה של אהבת השם, הדבקות, החסידות, היא קומה גבוהה מאוד, כמו שאומר הרמח"ל בסוף ספר מסילת ישרים, היא קומה גבוהה. אבל היא קומה גבוהה רק היא מבוססת על שלוש הקומות הראשונות. כבר ראינו לאורך ההיסטוריה פעמים רבות, רבות מדי, שאנשים שהלכו בדרכי אהבה וחסידות בלי שלושת היסודות האלה נכשלו, כי הדרכים האלה מסוכנות ויכולות להביא את האדם לכישלון ולתועבה. ולכן חייב אדם להישען על הלכות התורה, על הדבקות בתורה, על התפילה, ועל גמילות חסדים, ולא יכול להרפות מהם. הם העמודים שעליהם הבניין של הליכה בדרכי השם עומד. ודאי שכאשר כל העמודים האלה קיימים, אדם בונה עליהם קומה גבוהה, זה טוב, לכן לעתיד לבוא. דוד המלך נוטל את הכוס, הוא אומר לי אברך ולי נאה לברך, שאמר כוס ישועות עשה. ודאי שהדרך הזאת לעתיד לבוא של אהבת השם והדבקות מהשם היא הדרך הגבוהה ביותר. אבל בעולם שלנו, ההליכה בדרך הזאת, בלי להישען על הדרכים של התורה, של העבודה, של גמילות חסדים, היא מאוד מסוכנת. עכשיו ממש בדרך לפה, שמעתי באוטו איזה ציטוט של איזה מומחית גדולה, ואלוקות, אני לא יודע מי המומחית הזאת, שאומרת שתיקון ליל שבועות זה לתקן את האלוה, האלוהות. זאת אומרת, האלוה מקולקל, אתה צריך לתקן אותו. אנשים שלוקחים מושגים שהם לא מבינים וחושבים שהם מגיעים לדרגות גבוהות ואין להם את היסודות, את היסודות שלא הוא לא גוף או לא דמות הגוף ולא אתה תתקן אותו ולא חס וחלילה, לא מקולקל ולא וכן הלאה. היסודות של התורה, של העבודה, של הגמילות חסדים, אם אדם חלילה זז מהם והולך לו לדרכי דבקות וחסידות ואהבה, הוא עלול להיקשר. וחייב כל הזמן את ההגבלה של תורה, כל הזמן את ההדרכה של תורה. התורה נותנת מצוות, מה לעשות, מה לא לעשות. אם אדם יצמד עליהם
וישמר בהם, אפילו שיהיה לו רגשות קודש נעלים, הוא לא ייקשר, כי יש לו את המצוות שהוא צמוד עליהם, את התורה, את העבודה, את הגמילות חסדים, שהוא צמוד להלכות האלה, הם ישמרו עליו. תמצא רקע, התורה תמצא רקע, היא תשמור עליו. אבל אם אדם יעזוב את התורה, את העבודה, הגמילות חסדים, וילך רק בדרכים אחרות, זה עלול להיות מסוכן. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לדוד, אני לא יכול להגיד אלוהי דוד. לא יכול לציין את זה כדרך נוספת להגיע אל הקדוש ברוך הוא. הוא פיצה אותו, בהפטרה אנחנו אומרים מגן דוד. כי בכל זאת, דוד הלך בדרכי חסידות, אז אנחנו אומרים את זה בהפטרה. אבל בתפילה אנחנו לא אומרים אלא את שלושת הדרכים הללו. ובשבועות אנחנו מצאנו את היסוד שאמרו חכמים גם של דרך ארץ קדמה לתורה וגם של התורה, וודאי בימים האלה, ביומיים הבאים לקראתנו בשלום, בעזרת השם, נעסוק בהרחבה בנושא הזה, מה נתנה התורה, מה היא נתנה לאדם, מה היא דורשת מהאדם ומה היא מעניקה לאדם ביום הגדול הזה שניתנה בו תורה לישראל. ההנחה שזה יום שניתנה בו תורה, חכמים, אנשי כנסת הגדולה, קבעו בתפילה, זמן מתן תורתנו. למרות שזה לא מפורש בתורה בשום מקום, אבל חכמים קבעו שזה זמן מתן תורתנו. ולכן, חג השבועות, שהוא חג ביקורי קציר חיטים, חג של שתי הלחם, יש בו את היום הגדול של מתן תורה. הרמב״ם, איגרת תימן, מפציר במקבלי האיגרת, זכרו את היום הזה, ושימרו אותו, ורוממו אותו, והנחילו אותו לבניכם ולבני בניכם, איך עמדנו לרגלות הר סיני וקיבלנו את התורה. הרמב״ם דורש מהאדם לשמור את היום הזה, להזכיר אותו, לגדל אותו, לספר אותו לבניו ולבני בניו, את החשיבות העצובה, וזה כתוב בתורה, והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך וכו'. אז נכון שבתורה לא מפורש איזה תאריך זה, אבל חז"ל תקנו לנו שזה זמן מתן תורתנו, וזה העמוד הגדול של האפשרות של האדם להגיע לאשר. ודרך שלושת העמודים האלה של העבודה, של התורה, של הגמילות חסדים, אדם יכול להגיע. יש בחסידות שפסח זה כנגד עמוד העבודה, מה העבודה הזאת לכם, הקורבן, קורבן פסח, שבועות זה כנגד עמוד התורה, בסוכות זה כנגד עמוד גמילות חסדים, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבה קוראה, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. ובכל אופן, העמודים האלה הם העמודים שעליהם אנחנו נשענים בשעה שאנחנו הולכים להגיע לדבקות באשר. ורק, ואך ורק, על גבי העמודים הללו, אנחנו מפתחים את הדרגה הגבוהה ביותר של דבקות באשר, אהבה והחסידות שמושגת הרבה, על ידי קריאה בספר תהילים, כפי שהרמח"ל אומר, וכפי שתקנו לנו בחג השבועות, בילדותי אני זוכר שביום השבועות היו עושים שני דברים, לומדים את כל המצוות, ספר המצוות, הזהרות, וקוראים את כל ספר תהילים. זה היה העיסוק ביום שבועות, שני הדברים האלה. הקריאה של כל המצוות, שזה עמוד התורה, וקריאה של כל התהילים, שזה החסידות של דוד המלך, כמו שאומר הרמח"ל, שזה קומה שאנחנו בונים מעל הקומה של שלושת העמודים האלה. יהי רצון שתזכו לשנים רבות, טובות ונעימות, נזכה לחוג את החג מתוך קדיצה ושמחה, בפרט השנה שנכנסים לחג מתוך שבת קודש, מתוך קדושת השבת, בין קודש לקודש, מתוך קדושת השבת נכנסים לקדושת הזמנים, כידוע, הקשר בין שבת לבין חג השבועות הוא ברור. חג השבועות זה שבעה שבועות, שבע שבתות. הקדושה של שבועות היא קדושת השבת בריבוע, כפולה. והכניסה השנה לחג השבועות מתוך קדושת השבת, יש בה קדושה יתרה, וצריך אדם להשתדל בימים האלה לא לבזבז אותם, לנצל אותם לנוסף לשמחת החג, שאנחנו מחויבים בכל יום טוב, סעודה ובמשתה ובשמחה, אבל יש לנו בכל זאת ימים מיוחדים שאנחנו מתקרבים להשם בקבלת התורה. שבת שלום וחג שמח.